לפעמים לא ברור לנו מדוע הבורא הרחמן, הטוב והכל יכול, לא מגשים את כל הרצונות שלנו. איך זה שיש צרות? מדוע אנחנו לא מקבלים ממנו שפע ללא גבולות וללא תנאים? האמת היא שהבורא משפיע לנו שפע בכל רגע וללא הפסקה. הבעיה היא שאנחנו לא תמיד מצליחים לקבל אותו. כדי לקבל את השפע אנחנו צריכים להפוך לכלי שיוכל להכיל אותו. ללא כלי כל השפע נשפך החוצה. עיקר עיצוב הכלי יגיע מהאמונה. ככל שנצליח להאמין שאנו מסוגלים לקבל מהבורא, כך נגדיל את הכלי שלנו. חייבים להאמין שקיים בשבילנו שפע כדי לקבל אותו. אם נתרגל להיות שמחים ולומר תודה לבורא, נרגיל את עצמנו לאמונה. ניזהר מכעס, מקנאה או משאר מידות רעות שלא יעשו חורים בכלי שלנו, כך שהשפע יישאר אצלנו. נצמד למידות הטובות שיתקנו את הכלי שלנו. בכלי שמלא בחטאים וגאווה לא נותר מקום לקבל את השפע. נצטרך לרוקן את הכלי בעזרת הצניעות, הענווה והביטול. נבין שאנו מרוקנים ולא יודעים כלום, ונשאיר לבורא את המקום למלא אותנו. אם נחשוב שאנו חכמים או מצליחים, לא נשאיר מקום לקבלת חוכמה והצלחה מהבורא. צריך לשמור על הכלי נקי. הרי אם ימזגו לנו אמת יפהפייה וצלולה בתוך כלי מלוכלך, היא תתערבב עם הלכלוך השקרי ותהפוך לאחורה. לכן נתנקה מכל טומאה מזיקה. נשתדל לא להיות טרודים מדי בדאגות ומחשבות. הן עלולות לרוקן את השפע מאיתנו. השלווה תשמור על הכלי מלא. נדאג לעדכן את השפע בכלי לעתים קרובות יותר בעזרת תפילות ושיחות עם הבורא. בשבת נוכל להגדיל את השפע לכל השבוע. ככל שנטפל בכלי שלנו בצורה טובה יותר, כך נוכל לקבל מהבורא יותר. הבורא נותן את השפע לכל העולם, בכל מקרה וללא כל תנאי. כל מה שצריך הוא ללמוד איך לקבל.